חנוכה שמח לכולם, אנחנו פה מצלמים לכם פה בעמדת השמירה שלנו בחנוכה. אנחנו יודעים שיש בפיזיקה העתיקה, אבל באמת זה לא פיזיקה כל כך עתיקה, 4 יסודות: אש, רוח, מים ועפר. זה לא סתם פיזיקה עתיקה, אלא יש פה עקרונות בחיים. העפר הוא כבד, הוא תמיד שואף למטה, כוח העצלות, אין לי כוח לזוז, אני שקוע למטה בתוך המיטה עמוק ושוכב. לעומת זאת האש, יש לה כוח שהיא תמיד עולה למעלה, כוח של התלהבות, כוח של עוצמה. אנחנו בחנוכה מדליקים את האש, מדליקים את ההתלהבות, מדליקים את העוצמה. זה לא רק בהדלקת הנר, שמוסיף והולך והולך מדי יום ויום, שאנחנו מוסיפים עוד אש, אלא זה גם, אם נסתכל על ההתנהלות של השמיים וכוחות הטבע. לאט לאט הלילה מתקטן בשעותיו, והיום מאיר יותר ויותר. אנחנו יחד עם הטבע, יחד עם כל המציאות, רוצים לרומם, להדליק, להוסיף אור בעולם. אפשר לעשות את זה על ידי מעשים טובים, אפשר לעשות את זה על ידי לימוד תורה, נר מצווה ותורה אור, ועוד מצווה, ועוד חסד, ועוד. אז בעזרת השם אני מאחל לכולנו, שנוסיף אור בעולם, ונגרש את החושך שהשתלט עלינו, ומתוך כך, כל אויבינו ימוגרו, ואנחנו נתעלה ונוסיף הרבה עוצמה, התלהבות ואש לכל העם כולו. חנוכה שמח לכולם.